תדאגי, אני שומרת על עצמי. כל פעם שאני יוצאת לפעילות, אני אומרת לאמא שלי שאני שומרת על עצמי. אבל האמת, לא כל כך חושבת על זה. אתמול, במקום לדבר איתנו על מבצעים, על חסידות, על משך וגאולה, כמו תמיד, מושי המדריכה סיפרה לנו סיפור על הרבי. זה סיפור שאמא שלי תאהב. ילד צעיר בערך בגיל שלי צעד באחד מרחובות שכונת קרונאית ושיחק עם הכדור שלו. ניסיתם פעם ללכת ברחוב וסתם להחזיק את הכדור ביד? זה בלתי אפשרי. הכדור התגלגל במורד הרחוב. התגלגל וצבר תאוצה, וכמה שהילד ניסה לרוץ אחריו, הכדור היה זריז ממנו. שנייה לפני שהכדור גלש לכביש, מישהו עצר אותו. אתן יודעות מי זה היה? הרבי. לא סתם הרבי בכבודו ובעצמו עצר את הכדור ברגלו. התכופף והגיש אותו לילד המופתע. אף פעם, אבל אף פעם, אל תרוץ לכביש אחרי כדור. הוא אמר לו בקול רך, אבל כזה שלא מתווכחים איתו. מיד הגיעו המון חסידים ורצו לשמוע מה אמר לו הרבי. אתם מבינים? לרבי שיש לו כל כך הרבה חסידים מסביב לכדור, אכפת מילד אחד עם כדור. אם לרבי כל כך אכפת מהבטיחות שלנו, זה צריך להיות לנו בראש סדר העדיפויות. חוש חסידים. כנראה עוד לא היה לילד הזה. אחרת אני לא מבינה איך הוא הסכים להחליף את הכדור הזה עם מישהו אחר. הרבי הגיע לשם כאן ישראל, לראות את החיות, את התפילה, את הסדלן, שעליו מלכים חסידים. אבל הוא בדק גם את הגדרות. הוא דרש לסתום בורות ושאל את המדריכים מה הם עושים כדי לשמור על החיים של החניכים והחניכות. אצל הרבי החיים שלנו הכי חשובים. אין פשרות, אין ככה ואין חצי. ואנחנו כחסידים עושים כל הוראה באופן המושלם והמדויק ביותר. אז מדריכות יקרות, חניכים וחניכות, וגם מהתחני, ילדה של אמא, שומרים על הכללים, שומרים על החיים, לא בערך ולא כאילו, אלא בדיוק מה שצריך. מוכנים ללכת לפעילות? בואכם לשלום. עד גיל 9 לא חוצים כביש לבד. אף פעם. ובכלל, מתרחקים משפת המדרכה. זה מסוכן. מקום בפעילות צריך להיות מוגן. דווחו על כל מפגע מסוכן שאתם רואים. מדרגה שבורה, שקע לא תקין, או רעין שבור, לא מתעלמים ולא מזלזלים. מרחיקים ומדווחים. חניכים לא עוזבים בלי רשות את המתחם. והמדריכות בודקות נוכחות לעתים קרובות. בסיום הפעילות מוודאים שכל החניכות והחניכים יוצאים לביתם בבטחה. מדריכות, בדקו שאתן יודעות איפה ממוקמים מטפי כיבוי, ארון חשמל, מפסיק הפחת, טלפון לשעת חירום, וכמובן, היכן נמצא המרחב המוגן. בדקו שיש לכם את מספרי הטלפון של ההורים שלנו, ושהטלפון שלכם תמיד זמין. הכל מסודר, אפשר להתחיל בפעילות, באחריות. שוברים שגרה ויוצאים לפעילות במקום אחר. חסיד יוצר סביבה, בסביבה בטוחה ומוגנת. כולם מוכנים? אפשר לצאת לדרך ולהתחיל ליהנות על בטוח? כמעט. זכרו, לא יוצאים בלי אישור הורים. תכנון מוקדם מונע אסון. חישבו על כל פרט שעלול להשתבש. מדריכות, בדקו שאתם מביאות אותנו למקום שמתאים לנו ובלי סכנות.
העיניים שלכם חייבות להיות ממוקדות וערניות ולהסתכל רק עלינו. בראש הטור ובסופו הולכות המדריכות רק על המדרכה רחוק משפת הכביש, ולא על שבילי אופניים. חוצים כביש בזהירות. המדריכה מוודאת שהתנועה עצרה ובודקת שכל הקבוצה חצתה בבטיחות. חוזרים הביתה, תבדקי שלא השארת אף יהודי מאחור. ככה רבי חינך אותנו. יוצאים לטיול, כולם מוכנים, ועל בטוח נהנים. מתכננים טיול? יש! את המדריכה הכי שווה שיש. חובה להגיש בקשה, ובזמן. אין אפשרות לקיים אירוע שעובר שגרה על דעת ללא הרגשת טופס. עולים לאוטובוס, בדקו שהאוטובוס שלכם עומד בדרישת משרד התחבורה. האוטובוס נמצאים ארגז עזרה ראשונה וערכת מילוט ואלונקה. גיל האוטובוס אינו עולה על 10 שנים. בידי הנהג יש אישור בטיחות תקף מטעם קצין הבטיחות של החברה. בידי הנהג יש אישור להסעת חניכים ברישיון האוטובוס. שהטיול מאושר ושתיק הטיולים שלם ומסודר. עולים מהדלת הקדמית בלבד. בפיקוח מבוגר. חוגרים ולומדים בכל משך הנסיעה. תא מטען מוצאים חבילות רק מהצד הפונה אל המדרכה. בדיקת נוכחות לפני כל יציאה, עלייה וירידה מהאוטובוס. ולא לשכוח תפילת הדרך. נסיעה טובה. אחראית הטיול, סומכים עלייך. תבדקי את האזור ואת האוטובוס. תבדקי שאת מזהה את כל הנוכחות, וגם שכולן ירדו בבטחה, ואף אחת לא נרדמה על הספסל האחורי. סיימנו? כמעט. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אפשר רק לעלות ולהוסיף. אמא, חזרתי הביתה. איפה הכדור, את שואלת? הוא כמובן שוב נפל לכביש. כמעט רצתי אחריו, ומיד נזכרתי במילים של הרבי לאותו ילד קטן. אף פעם אל תרוץ לכביש אחרי הכדור. הכדור המשיך להתגלגל לכביש, ואני המשכתי בדרכי הביתה. הכדור לבטיחות בידיים שלי, כי בארגון נוער חב"ד נהנים על בטוח.